איך הוא נוח אמול, ווס דעים ואוי כשיבת על כיסא ממלכת. פבוס דברה שזוג עם אוסו קיין כדאי שתסקה עם מלכיסא. פבוס כמן ז'ון כפשיטה ואוי כשיבת. אז זוי וזה צריך הרבה כופנשתיל, דרך שתזח בנבר את מלך, דף אשרה בנצוואי ספר תאוס. ווד דברה שזוג עם אוסו קיין כדאי שתסקה עם מלכיסא. וודו שתהי תחרוש פייטר, למען ירח יום ממל ממלכת, יבונה בקרב ישראל. או בגדות השיין הזך. אז להפיק עם זמז'ון, ראש שזוג זה מגיל הססטר, בשנה השולה של מולכו, שסייד הלושן. ואי במה, חשבי הראשי, חשבי שבי, בשנה השולה של מולכו, עושה משתה חוצו ועבודו, שייד כשבס המלך על כיסא מלכיסא. זוג דרה שבוסס כשבס המלך על כיסא מלכיסא, זוג דרה ש... אז דחזל זוג ברבי סייני פרשי בעניין אחר, זן גא ואתנור גבול תומקים ונגול תום דשתיל פשלם המלך. מוצא שכן ברינגן, אבל ראוי שצריכם גדחת את הפסמסטירך ונוח צימחם דשתיל, דו סגבין דדרית איור, דדרית איור עושה שגבי מלך, או תגמחת גרוי ססיד. נו, סני שהסיד עשה דוי את סידנקן ווייבשן, סעסיד את סידנקן פזיך וכוי חבוי עצים יהודי. דפר זה רוז כמעט הגוי סחור בפנים. אבל כפונים, ראש הזוג תדוס איניש דפשטס, פוס דפשטס, כשנזכה עם המלכס ביהודי. אל בסטוס גא תונה פסח מסנגדים, איבן את מצליח בין אוס צירו מדעה לסון המזרנה, כשנזכה עם המלכס ביהודי, אותה גמח תסיד. ידו סייס כשי בסמי לך חשבי הראש על כיס המלכיס, את שנשגעת כאן סונה. אבל צריכי כן דחתן, עדו סייס בואי כשיבת על כיס הממלכתי. אז ניש גלח ונעבר את מלך במחד האחתור תף אשרם לצווי ספר תוירס. נו, ונו מצליח אוס צירו מדעה לסוני. בדרך הפשט. צי בדרך חזל לטבל זוג נעשמיין תוך את העניין פנשתיב פשלם המלך, אבל אפילו בדרך הפשט את פמיין על הכל זמן עוד תוך סונים איזם שמחיב ששרם לצווי ספר תוירס. דפר זוג דרש ואוי כשיבת עיניין. דו סיניש לפשט. ואוי כשיבת איזה אבטוחה. אם הוא סוכן, אז אשרב צווי ספר תוירס, ונגעית בדרך התויר, כדאי שתזכה עם מלכי ישראל. איז למה עשיז הזוי? איז עבד לאוי לום, דפשט ואוי כשיבת איז, הזוי בירברת מלך. גלח בירברת מלך. ועל דאבטוך השתה את עכשיו שפטר, למען ירח יומן. נורא שדחזל מיזן די זום בוי כשיבטוי, שלוליתם פיסכם פלא בלדין לחלויק, אז דוי דס הזוי בין דמגילה, דוי דס ניש הזוי בין דמגילה. והזוי בזה צריך הווק אופן שטיל מיינטמן, גלח ויעבר את המלך, הזה צריך אופן שטיל, וכוס אבל יש משנה תרזס. אבל לא יצא מליבום, איז מיז מזוג דר עניין כדאי שתסכה עם מלכיסה. תלדאי בשטר אלף מתקה, מזל זוי חזן, נוסי דגנצה איני תחוי דשאל, מגרי צריך ששונה, מצ'ינגרד שעה וסוך פניהם, הרי ששונה, דבל תפילה, וסיני מזר לסטולי, איז אלה עניונים, אבל אין אפין דזכן, דאב זן, מרפין דרסיק, אז אלו מהלב נשבו, ודוסי דעצלוך אפין תפילה, דעצלוך אפין אלה, סיד הלב נשבו, דעיק הלב נשבו, מיין פניש כאן עצפס, נו, ממיין איזה נשום כאן כוי חבוי עצים יהודי, איזה נשטרח איך מתיך מתיך, דפר שנגדות הסחמול, דוסי דרים אפין איך הדרסיק, אינטר דרסיק דח צחנוך, איך, מתיך, מתיך, איך הדרסיק בדרך כלל את משינגזיין המניש מצליח מתגורנש, סימות שינגזיין הסגייטי שזה מביל, מאוד שם פרקטיק, אידם אצל אופי של הלב נשמו. מה איפה שלא נצזיין, אז דרעי בשטרזלס. מראיתי שמן שהוא זה וילן נשיין, אבל ערך להגיד מזה וילן זיין, אינור דרסיק, אופי של דפרקטיק, אם עוד שזו איך יגבין צזיין. אם דוסו בגזוקתי דסיבה, בוששתה את הרוסים תויר ביוסף הצדיק ויוסף בן שלו ישמשונו בעומדו לפני פארוי, ועל הזוי וירבר את מלך התאחדות החשש פין לביל תרים לבובוי, איז ממילא עוד צריך גפיר את היוסף זו לשמזן דרסיק, כדאי אז הלום דלב נשבו. דרך אגב, הבחור כתוב ביוסף הצדיק, פרוס הגדב זם בן 17 שונו, ועל דרבר מלך זוקתי נצאת לקוטן משנס ידחס דווקא, איז עוד צריך גפיר את איזה לום דל הנסיונס בשעה סיתחס. לעניוניני, עוד ראי אפשר אלף מזה לום הלב נשבור, אבל נשתף אויפן פן עצפס, נו, אף אויפן ציוויסטן אז על הסדר ראי בשטר. נו, סדר איקר איני פן עני וסיפים ביטל, אם ויסטן אז איך כן גורמש. חן דיג מדי מסחבו חתיב עד עכשיו, אז טוי בלחסס בשם עם פתרח באודם, פרינג דרכה לדקשי, שכוייך, בוסי בכלל להשוואה, וזה טוי בלחסס בשם עם פתרח באודם, איז קוידם המוגדות בטרץ פינגוון, טויב לחסס בשם אומקן אבטוחה, מפתוח ואודה מנמן שמיטה אבטוחה. ודוס דר יסוד פי חזוני שנמיני ביטוחן,
אז איך ווייס איש וזה זן, אבל איך מזיכר עשה זן גיט. אבל אלס מח דה רייבשטר, אין כל מה דובית רחמון אלה תאובית. אי דה רייבשטר אום כאן אבטוחה, אי זיכר עשה דה בזן גיט, מבטוח ואודו מית אבטוחה. אין חציג אלייק ודה תפרש לא ימזוג ודוסי שייך לניוניינים, ובדרך צחיס או בסגרות נגי יסוד, אז סינבן וייס פנטוי ולחס בשם, מבטוח ואודו. יש כאן פרובלם זו קטר, די זיכר אין דה מנש, דה ניסיון עד השם ברינגן עד השם זין, אז תויב לחס בשם. ואייבשטר אלפן, מי אום שן אלה דה ניסיון, מום שן גזין, מות גת פשידן הפנטזייס, או מות שן גזין אלה סשטיסן, אלה סנור ודה אייבשטר ביל, ודה אייבשטר אלפן דלום דה אמינה, ודה זויך זן צזין, אז אין עוד מלבדוי, ודה זויך זן צהלי ישייס.